דמוקרטיה זה דיקטטורה בירוקרטית. הם מתכננים עלינו טקטית. אליאב תדמור, אוקיי. דמוקרטיה זה דיקטטורה בירוקרטית. הם מתכננים עלינו טקטית, איך לגנוב אותנו, לסובב אותנו כמו תקליט, לשעבד אותנו. דמוקרטיה זה דיקטטורה בירוקרטית. הם מתכננים עלינו טקטית, איך לסובב אותנו כמו תקליטן, לשעבד אותנו כמו במצרים העתיקה. התדר שלי חזק מהיר כמו מגדל אור, לוחם בצבא האור נגד הבבילני. איי איי איי, העין השלישית חודרת קיר בטון, מילים שהנשאר מפילות קיר בטון. אני לא אמכור את הנשמה לבבילון, גם לא בשביל דירה או משכורת של העשירון. צריך דחוף לפתוח נועל אווירון, לתפוס את הבוגדים ולהטיס אותם רחוק מפה. הם כולם ישלמו על זה ביום הדין. פוליטיקה מושחתת יותר מהוגה ברול הדין. 3 שנים על מה אני לבשתי את המדים, בשביל שימכרו אותנו כמו לחמניות בלווינסקי. ואנחנו או טיפשים או שאוטיסטים או מאופנתים מהניוז ב-LCD. עדיין בבנט, בשרה, בביבי לא הבנו את הסרט של מה פה אמיתי. אז זה פשוט, הם מעדיפים שאנחנו נמות. רובוטים מחליפים את האנושות, הכסף זה רק תחילת השיעבוד. רוצים שנחשוב שהכל אבוד, מפרידים אותנו שנהיה לחוד, מייצרים פה כאוס. הם היו בחוג את התודעות שלנו לדוג, ואני לא מאמין להם. אני שם מבטחי באלוהים ולא מקשיב להם. עובד את האדמה, אני לא עבד למכונה שלהם, ולא משתף עם זה פעולה, בגלל שדמוקרטיה זה דיקטטורה בירוקרטית. הם מתכננים עלינו טקטית, איך לגנוב אותנו, לסובב אותנו כמו תקליט, לשעבד אותנו. דמוקרטיה זה דיקטטורה בירוקרטית. הם מתכננים עלינו טקטית, איך לסובב אותנו כמו תקליטן, לשעבד אותנו כמו במצרים העתיקה. מדינה זה תאגיד שמטרתו להכניס כסף על חשבון האזרחים. צווארון לבן, הבני זונה עבריינים, על חשבוני, על חשבונך. זה מסוכן לאנשים, זה אסון לאומי, מפגע סביבתי. אני לא מוכן איך הם משקרים את הבן אדם הקטן. יד אחת נותנת השנייה מאחורי הגב. מלכות בבל בישראל זה כאן ועכשיו. שליטה מוחית באנשים, המסכים זה הזיקים שמזיקים לנו בכל הערוצים, ואנחנו לא קולטים, רק לוחצים, מדברים ולא עושים, בזמן שאת החירות שלנו הם אונסים. דמוקרטיה זה דיקטטורה בירוקרטית. הם מתכננים עלינו טקטית, איך לגנוב אותנו, לסובב אותנו כמו תקליט, לשעבד אותנו. דמוקרטיה זה דיקטטורה בירוקרטית. הם מתכננים עלינו טקטית, איך לסובב אותנו כמו תקליטן, לשעבד אותנו כמו במצרים העתיקה.